אנחנו באות לפתוח את המקרר לכל משהו לפני שהולכים לישון. ואז אנחנו פותחות את המקרר, רוצים כלום, אז פשוט הולכות לישון. הייתי רוצה שיהיה בית לחם, תמיד הייתי רוצה שיהיה דגנים, דברים כאלה. אני מאוד אוהבת לאכול פנקייק. יום הולדת אנחנו לא חוגגים יום הולדת. ואני רגילה לא לחגוג יום הולדת. אם אין אוכל במקרר, איך יהיה לנו אוכל ליום הולדת? מחגים? סתם, כרגיל. הולכים לישון רעבים, קמים רעבים. אוכל משהו כמו כל יום רגיל. אני קודם אמות מרעב ולא יגנוב אוכל, או דברים אחרים. יש משפטים שמחזיקים אותי, כמו תמיד אתה חייב להאמין בעצמך. בדרך כלל לשיר זה חלום הכי גדול שלי. אני לא יכולה בלי לשיר, גם במצבים הכי קשים למשל. גם כשאני רעבה זה עוזר לי. אללה, אם נאמין אוכל להמריר רחוק, תן לי כוח לא להשתנות.